מבסיס חיל הים באילת הפלגנו בשעות הערב על סיפונה של סירה קטנה. כל אורכה 16 מטרים. זוהי סירת הכיבוי של נמל אילת, קבעית 2, המשרתת כעת במילואים. על הסירה קומץ בחורים שזופים ויעילים. תוך דקות ספורות הפלגנו באיטיות דרומה. עם אור בוקר ראשון היינו בין המיצרים, שאינם חסומים יותר. הים היה גבה גלים. ים חזק, בלשונם של המלאכים. והסירה הקטנה התלטלה מצד אל צד. מפקד הסירה, שכבר היה כאן לפני 11 שנים, הסביר את הנוף. פה מצד ימין אנחנו רואים את רס נסרני, רואים כאן כמה כלי רכב עזובים, עמדות נטושות, כוחים, בתוך הכוחים רואים תחמושת. מצד שמאל רואים את האי טיראן. בין האי טיראן ורס נסרני ישנם כמה סלעים שמזדקרים. אנחנו עכשיו מפליגים את הרומה, עוברים את המצר, הים הוא גלי עד גבוה גלי. קרבולות על פני המים, והספינה שלנו מטלטלת מצד אל צד. רוב הצוות לא ישן כל הלילה, בציפייה לעבור את המצרים. שחף בודד הצטרף אלינו כשהוא חג בעוגות גדולות סביב הערובה. כעבור כמה דקות גילינו לפנינו אונייה השטה צפונה. על טרניה דגלים אדומים. כשהתקרבנו ניתן היה לקרוא על חרטומה איוון סצ'נוב. פניה של הספינה הרוסית מיועדות לעקבה. על הסיפון לא נראה איש, אולי נתיראו משני התותחים של סירתנו, תותחי המים שנועדו לכיבוי דלקות. בשעה 8 עברנו את רס נצרני, עקפנו את שלוחת הר הצהובה ונכנסנו למפרצון הצפוני של שארם א-שייח. מולנו יצאו בכל תרועה שלוש ספינות הטורפדו שיקימו אתמול את בסיס חיל הים במפרץ שלמה. הפעלנו את תותחנו וירינו עליהם סילונות מקציפים של מי ים המלווים בצפירות מחרישות אוזניים. על החוף הצטרפנו ליחידת צנחנים, כשמגמתנו האי טיראן, ובים הסוער זכינו למקלחת בלתי פוסקת. לאי כמה פסגות גבוהות והוא שולט על המצרים וניתן לראותו יפה במפרץ שלמה. עקפנו אותו ממזרח וגלשנו בים ירקק ושקוף בין שוניות אלמוגים המזדקרות מתוך המים, ישר אל החוף. לפני הנחיתה לוקח סגן עוזי את הרמקול. שימו לב חבר'ה! אנחנו עומדים לעלות על האי טיראן. חגי, רפי לוי, מקלען, מי זה? מקלען, יהיו קדימה יחד איתי, בזוקה גם כן יחד, יתר הכוח בפיקודו של זאביק, קצת מאחור. האם זה ברור? להתארגן בצורה כזאת שעם פתיחת הדלת יהיה אפשר לרדת לפי הכוחות. המגמה הראשונה שלנו לעלות על הגבעה הנמוכה עם הדרך שלפנים, להתארגן בצורה כזאת שכוח האחורי יוכל לחפות עלינו תוך כדי עלייה. מפקד הנחתת אבנר נותן הוראות אחרונות לפני הנחיתה. תוציא את הבבים. כל הורדת הדלת דרך מוכנה להורדה. עוד רגע. עצור! חסל, חסל את הדלת. חסל! עכשיו חבר'ה, אנחנו נשארים כאן עד שהם חוזרים בסטנד ביי. במים עד המותניים הסתערנו על החוף. מיד התפצל הכוח ותפס עמדות בשטח. סיור בזק גילה שאין שום כוחות על האי. מעט מעט החלו האנשים להתרכז שוב ליד הנחתת הממתינה ליד החוף. עכשיו מתחילה מלאכת פירוק הציוד. כמה צנחנים פשטו את מדיהם, והם עושים את הדרך מן החוף אל הנחתת ובחזרה אל החוף בתחתונים. על התחתונים רקומים שמותיהם. אין אלה סימנים צבאיים, הם אנשי מילואים ורובם חברי קיבוצים, וכך מזהים אותם במכבסה.
בעוד כמה דקות אנו מטפסים על רכסיו של האי עמוסים ציוד לעייפה. הצלם הצבאי מנציח תמונה. החבר'ה מניפים בראש קלונס גבוה את דגל ישראל, כמו באיבו ג'ימה. הנוף מסביב מרהיב, והמורל עצום. אם רק ייתנו, אומר אחד הצנחנים, אנחנו מקימים כאן היאחזות.